שלום, בוקר טוב, שוב, שמי אנה, אנחנו כבר מכירים, ברוכים הבאים לעוד שיעור של סקרץ', והפעם אנחנו נדבר קצת יותר על הבמה, מה יש עליה ומה מסתתר מאחוריה, משהו שאנחנו נמצא שם ולא רואים אותו כל הזמן, אז בואו נתחיל. אז euh, הבמה שלנו, אתם כבר מכירים את הסקרץ', את המבנה של המסך, ואתם מכירים כבר איפה נמצאת הבמה. ואני רוצה להגיד לכם שלבמה יש גודל סופי, זה לא במה אינסופית, יש לה גודל סופי, כמו לכל במה. אתם בטח ראיתם במה בחיים שלכם פעם אחת או שתיים, ולכל במה יש גודל. ואתם יודעים שהשחקנים, כשהם עולים על הבמה, יודעים בדיוק איפה לעמוד, איפה ללכת. כדי לא להתבלבל, לא להתנגש, או כדי שיראו אותם טוב יותר, או דווקא כאלה שהם הולכים קצת להיות מאחורי הבמה או בחלקים האחוריים של הבמה, אז גם לבמה של סקרץ' אותו סיפור, וכל מקום על הבמה מוגדר על ידי נקודות של נקודות שיש להן מה שנקרא קורדינטות מיקום של X ו-Y, בדיוק כמו במתמטיקה. ועל הבמה הזאת יש צירים שמגדירים בדיוק כל נקודה, מה ה-X שלה ומה ה-Y שלה. אבל אתם כבר מומחים, ראיתם שם איזה צירים על הבמה, ראיתם משהו שהוא X ו-Y? ממש לא. זה משהו שלא רואים אותו בעיניים. אז אומנם לא רואים אותו בעיניים, אבל הוא קיים שם לגמרי. הוא קיים שם לגמרי, והבמה שלנו מסומנת כולה על ידי נקודות. נקודות X ונקודות Y. איך היא בנויה, הבמה? בואו נראה. הצירים נמצאים שם גם אם הם מוסתרים, כמו שאמרתי לכם. באמצע הבמה נמצאת נקודה שהקואורדינטה שלה זה X0, וגם Y הוא 0. תסתכלו, ה-X שלי מצויר בצבע אדום, וה-Y שלי מצויר בצבע כחול. בדיוק, בדיוק כמו בחשבון. רק... אנחנו, אנחנו מדברים על מרכז הבמה, והנקודה היא 0,0. ‫נקודת 0,0,0,0 ו-y,0. אתם יודעים כבר מחשבון שתמיד תמיד מתחילים מ-x ואחר כך y. כלומר, קודם מציינים את האדום ואחר כך את הכחול. אז מה הגודל של הבמה? אמרתי לכם, לבמה יש גודל סופי, ואנחנו צריכים לדעת אותו כדי שה... ‫ההצגה שלנו, התסריט שלנו, התוכנית שלנו תפעל כמו שצריך, והדמויות לא יברחו מחוץ לבמה או פתאום יסתתרו באיזה פינה ולא נראה אותן. אז מה גודל הבמה? הבמה שלנו מתחילה במרכז, 0,0, יש לה גודל x 240 יחידות, וגודל x לצד השני, לצד שמאל, מינוס 240. אתם זוכרים כבר דיברנו קצת על הסיבוב, שגם סיבוב הוא 90 ומינוס 90, אז גם x. נע בתחום בין 240 ימינה מינוס 240 שמאלה. אלה עובדות. אתם שואלים למה? אלה עובדות. ככה בנויה הבמה בסקרץ', אוקיי? בואו נדבר על ציר, ציר Y. ציר Y, גם הוא, המרכז שלו הוא אה, על 0. למעלה, גודל ה-Y הוא 180, ולמטה, גודל ה-Y הוא מינוס 180. שוב, למה? זאת עובדה, ככה אה, בנויה הבמה. הבנויה בסקרץ, אה, הבמה בסקרץ' אה, בנויה בכל מחשב אותו דבר. כלומר, גם אם תעבדו מחר במחשב בבית, או במחשב בכיתה, במחשב אחר, אתם עדיין הגודל של הבמה יהיה ממינוס 240, 240, 240 ו -180 עד 240 ב-X, ו-180 עד מינוס 180 ב-Y. זהו גודל הבמה. תזכרו את המספרים האלה. בין המספרים האלה אנחנו, אנחנו בעצם נזיז את הדמויות שלנו. איך אנחנו יכולים לדעת מה הניקום המדויק של הדמות? אז הנה, יש לכם פה דוגמה. בחרתי דמות, אתם זוכרים, כבר יודעים לבחור דמויות, כבר דיברנו על זה. אפשר לבחור דמות מתוך סקרץ' או ליצור דמות משלכם. התמונה שלכם, אז אני יכולה, הסקרץ' תמיד רומז לכם באיזה מקום הדמות ממוקמת. והרמז הזה נמצא בדרך כלל בתחתית הבמה, ויש לנו כל מיני פרטים שם שאנחנו חשוב שנשים אליהם לב, אז תסתכלו. יש לי דמות שבחרתי, דמות הבלון, אפשר לבחור כל דמות אחרת. לדמות הזאת יש שם, בלון אחד, אפשר בהחלט לשנות את השם של הדמות. לשם בעברית, אבל תזכרו, תשאירו לו שם משמעותי. שם שהוא מתאר את הדמות כמו שהיא, לא אחד, שתיים, שלוש, כי זה לא אומר לנו שום דבר, אלא תשאירו את השם המשמעותי, כמו, נגיד השם הזה, או בעברית, מי שזה יותר נוח לו. שימו לב, אתם רואים כאן מה שסימנתי? ה x וה-Y של הדמות, אלה קואורדינטות של הדמות על הבמה כרגע. כרגע הדמות הזאת, הבלון, נמצא במיקום מינוס 18, מינוס 18. כלומר, כל נקודה על הבמה מאופיינת על ידי שתי נקודות, x ו-y, מינוס 18, מינוס 18. גודל הדמות כרגע היא 50, אנחנו מודדים את גודל הדמות באחוזים, כלומר, מקסימום. בעצם, בדרך כלל הדמות מגיעה בגודל של... 100 אחוז, ואפשר להקטין ולהגדיל את גודל הדמות. כיוון הדמות, גם על זה קצת דיברנו. אתם זוכרים? כיוון ימין 90, 180 למטה, מינוס 90 מצד שמאל, ואפס למעלה. אנחנו עוד נדבר ועוד נתרגל את הנושא הזה. בכלל, התמצאות על הבמה ב... נקודות בקורדינטות X ו-Y, באיזה מקום אתם נמצאים, על הבמה, מה גודל הדמות, לאן הדמות מסתכלת, אלה נתונים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו רוצים כל הזמן לשים לב וכל הזמן לעבוד איתם. אז בואו נראה, בוא, בואו נתנסה על ה... באיזשהו משחק שהכנתי לכם. אוקיי, okay, אנחנו בסקרץ'. שימו לב. זה משחק שאתם יכולים בקלות להכין לבד. הדמות שלי כרגע דמות התפוח, ויש לי אפשרות, פתחתי את קבוצה, בעצם מיקמתי את הדמות על נקודה 0,0, אני יכולה... לכתוב את זה גם ידנית, 0, 0. הדמות שלי עומדת במרכז המסך, זוכרים את הצירים? הצירים של ה-X וה-Y, אנחנו לא רואים אותם, הם לא מצוירים ככה, אבל הם קיימים שם כל הזמן, בסדר? הדמות שלי היא תפוח, כרגע בואו נתייחס אליה. ואני ביקשתי לפתוח את פקודות התנועה של ה-Scratch, וביקשתי בנוסף להציג לי את המיקומים של ה-X וה-Y. שימו לב, דמות התפוח מוצגת כרגע ה-X שלה. E0 הוא 0 וה-Y שלה הוא 0. איך ביקשתי, איך קיבלתי את ההצגה של המשתנים האלה? הלכתי כאן בפקודות התנועה, יש לי אפשרות למטה לבקש תמיד מיקום על ציר X ו-Y וגם את הכיוון של התפוח. אז אמרתי לכם, סיפרתי לכם שמרכז המסך הוא 0 והתפוח מסתכלת לכיוון 90. אם אני לא זוכרת בדיוק מה זה ה-90 הזה, אז אני לוחצת כאן על הכיוון ורואה שכיוון 90 הוא כיוון ימין, אוקיי? Uh, עכשיו בואו נסתכל, פיזרתי כאן מספר פקודות על המסך. זה uh, ככה תרגיל ממש ממש נחמד, תרגיל חידה כזה. אם אני רוצה שהדמות שלי תקפוץ על 0,0, אני לוחצת על הפקודה והיא כבר על 0,0. אם אני רוצה עכשיו שהדמות שלי, התפוח, יקפוץ על, בנק, על נקודה, לנקודה 30 מינוס 10, בואו ננחש רגע איפה הנקודה הזאת. תהיה על הבמה, האם בחלק הסגול, בחלק הצהוב, בירוק או בוורוד. בואו נבדוק, בואו נבדוק את עצמנו. X30, אנחנו הולכים לכיוון ימין. אתם זוכרים את הצירים הלא, הבלתי נראים האלה, שאנחנו ציירנו אותם בשקף הקודם? מה זה Y מינוס 10? Y מינוס 10, אתם זוכרים את הציר הכחול, הוא הולך למטה. מכיוון למטה, נכון? ה-y השלילי הוא למטה. אם אני לוחצת עכשיו על הפקודה הזאת, אז למעשה התפוח שלי אמור להימצא איפשהו בחלק הוורוד. בואו נראה אם אני צודקת. יפה. למה בחלק הוורוד? בואו נסביר את זה שוב. 30 ימינה, זה ה-x, ומינוס 10 למטה. כלומר, המפגש בין 30 למינוס 10 זה איפשהו בחלק הוורוד כאן. בואו נחזיר את הדמות שלנו ל-0,0, למרכז המסך, ונראה איך אנחנו uh, קופצים למשל, ל... בואו ניקח לנו עוד פקודה, uh, ניקח לנו עוד פקודה מכאן, מתנוע... מפקודות התנועה, נגיד, uh, בואו נקפיץ את הדמות שלנו למקום מינוס uh, 90, 80. איפה לדעתכם תהיה הדמות? איפה, איפה ילך התפוח? אז בואו נבדוק את עצמנו. x מינוס 90, אנחנו הולכים לכיוון שמאל. אמרנו, ה-x נע בין 240 למינוס 240 לכיוון שמאל. y 80, אנחנו בעצם, y החיובי שלנו הוא איפשהו כאן למעלה. כלומר, אם אני עכשיו אלחץ על הפקודה הזאת, הדמות תימצא בריבוע הצהוב. בואו נבדוק, בואו נראה אם אני צודקת. אכן כך, אכן כך, לחצתי על הפקודה ובאמת הדמות קפצה לנקודה שציינתי אותה. נחזיר את הדמות לאפס, ובואו נראה רגע, יש כאן עוד פקודות מעניינות שעליהן עוד לא דיברנו. מה זה אומר גלוש, כך וכך שניות, שתי שניות במקרה של הפקודה הזאת, למקום של x30 y מינוס 10? מה זה הפקודה הזאת גלוש? מה ההבדל בין פקודת קפוץ לבין פקודת גלוש? אז במקום שאני אדבר ואני אסביר לכם, בואו פשוט נראה. אם אני לוחצת כרגע הדמות שלי על מקום 0,0 במרכז המסך, ואם כרגע אני אלחץ כאן ואבקש מהדמות לגלוש שתי שניות ל-X30Y מינוס 10, בואו נראה מה יקרה. אז קודם כל הדמות לא קופצת, הדמות גולשת באמת, היא גולשת בדיוק שתי שניות. והיא גולשת למקום שציינו, למקום שביקשנו. X הוא 30, אתם זוכרים? ה-X החיובי הוא בחלק הזה של המסך, וה-Y מינוס 10, שהוא בחלק הזה של המסך. כלומר, הדמות שלנו לא קפצה בבת אחת ממקום למקום כמו מקודם, הדמות גלשה ממקום 0,0 שהיא הייתה עליו למקום חדש שציינו. כאן בפקודת גלישה. אז בואו נסתכל עוד פעם. אם אני עכשיו ממקמת את הדמות על נקודה 0,0, ואני אשנה כאן, בואו נוודא שהבנו, על מינוס, נגיד, מינוס 100, מינוס 100, איפה לדעתכם? תגלוש הדמות. לאן תגלוש הדמות, לדעתכם? וחוץ מזה, אני ככה רוצה שהדמות שלי תגלוש קצת יותר מהר. זה היה לי איטי מדי. אז אני יכולה לשנות כאן את, את, מספר, את, את פרק הזמן שהדמות גולשת מהמקום שהיא נמצאת עליו כרגע למקום החדש שציינתי, על ידי הקטנה של מספר שניות שהיא גולשת. אני יכולה גם להגדיל את מספר שניות אה, להרבה מאוד זמן, ואז אנחנו נשב ונסתכל עד שהדמות תגיע למקום החדש. אז אין בעיה לשחק עם הזמן. וכמובן עם ה-X וה-Y. אז בואו נראה איפה אנחנו מצפים לראות את התפוח, אם נלחץ עכשיו על הפקודה הזאת. בואו נסתכל, בואו ננתח. ה-X שלי הוא מינוס 100. X, אמרנו, זה החלק האופקי. מינוס 100, זה נמצא בחלק השמאלי של המסך. ו-Y, מינוס, שזה, סליחה, 200, כן, 240 התחום של ה-X. מינוס 180 התחום של ה-Y. וכמובן, אם אנחנו מדברים על מינוס, אז אנחנו הולכים לחלק התחתון של המסך. בואו נבדוק אם אני צודקת. כלומר, אנחנו מצפים שהתפוח יהיה איפשהו בחלק הירוק של המסך. בואו נראה. אכן כך, שמתם לב שהתזוזה של התפוח הייתה יותר מהירה ממקודם, מכיוון שהקטנתי גם את פרק הזמן שהתפוח גולש אל, ה... אל הפקודה. ‫אז שימו לב, אם אני, יש לי כאן עוד, עוד, עוד שתי פקודות שהייתי רוצה שנסתכל איך הן פועלות, ואחר כך נסכם במצגת. אם אני עכשיו לוחצת כאן על פקודה שונה ערך ב-X, מה יקרה? מה הכוונה לשנות ערך של X? הכוונה היא, שימו לב, אנחנו לוקחים את מה שהיה, איפה שה-X כרגע, ואנחנו יכולים לראות איפה ה-X כרגע, בדיוק כאן ברמז שה-scratch ‫מאפשר לי לראות כאן. למטה, מתחת לדמות, ואני מבקשת לשנות את ערך ה-X הקיים כרגע במינוס 10. מה זאת אומרת? אנחנו בעצם צריכים להוסיף, לשנות את הערך מינוס 100 במינוס 10. מה דעתכם יהיה הערך החדש של X? בואו נבדוק. מינוס 110. כלומר, מינוס 100 ומינוס 10 נותן לנו 110. אם הייתי כותבת כאן... ‫10, אז כמובן מינוס 100 היה הופך למינוס 90. אוקיי? קצת מתמטיקה, לא נורא. ‫אנחנו, כמו שאמרתי לכם, לאט לאט נלמד את זה עוד פעם ועוד פעם נחזור, וחשוב מאוד להתמצא על הבמה הזאת ולדעת איך אנחנו מזיזים את הדמויות שלנו כדי שפשוט לא נעלים אותם בטעות מההצגה ולא נבין למה הם נעלמו. בואו נראה, נשנה את ה-y ב-10. ה-y שלנו כרגע, אני מסתכלת רגע, כבר שכחתי, מינוס 100. ואני רוצה לשנות את הערך ב-10. כלומר, אני רוצה בעצם להוסיף למינוס 100 עוד 10. F, מהו הערך החדש של y? יהיה? נכון? מינוס 90, בסדר? אז, ואנחנו כמובן... ‫המיקומים האלה של ה-XY ו-Y, ‫אני יכולה כל הזמן להציג אותם על המסך, לפחות בשלבים הראשונים, זה מאוד מאוד מקל עלינו להתמצא על המסך. אז בואו נראה. נחזור למצגת. ונסכם. Uh, מיקום, אנחנו יכולים להציג uh, תמיד על המסך שלנו של סקראץ', המיקום של uh, האובייקט שלנו, הדמות שלנו על ציר X ועל ציר Y, על ידי כך שאנחנו מסמנים את שתי הפקודות האלה ב-V. בדרך כלל הן לא מסומנות, אנחנו יכולים תמיד לבקש, בטח בשלבים הראשונים, כדי שככה תבינו קצת יותר את הנושא של המיקומים. מה זה אומר קבע ערך X ל-2? כמו במתמטיקה, למעשה המשפט הזה שקול למשפט x שווה 2, זאת אומרת x כרגע זה הערך שלו. אותו דבר כבר ערך של y 6, זה כמו במתמטיקה לכתוב, לכתוב y שווה 6. אם אני, אם אני רוצה לשנות את ערך ה-x ב-10, זה אומר שכמו במתמטיקה אנחנו בעצם נכתוב את המשפט הבא. ה-X שלנו היה 2, ועכשיו אנחנו משנים אותו במינוס 10. אז מה שהיה, ועוד מינוס 10. כלומר, ה-X החדש שלנו במקרה הזה יהיה מינוס 8. שנה את ערך Y ב-10, הכוונה היא מה שהיה ב-Y, ותוסיף לו עוד 10, כלומר הערך החדש של Y יהיה 16. עכשיו, למה חשוב לי לדעת את הדברים האלה? אני עוד פעם אומרת, זה לא חשבון כאן, אבל קצת. אני מאוד רוצה שהבמה שלי תיראה תמיד פעילה ועם הצגה שהדמויות שלה לא פתאום נעלמות לי באיזה פינות או הולכות למקומות שלא רציתי שילכו לשם ואז אני גם לא אבין מה הטעות שלי. אז הפקודות תנועה האלה וההבנה שלהם נועדה, כל הפקודות וההבנה של הפקודות האלה נועדו על מנת שתוכלו להזיז את הדמויות שלכם. על הבמה באופן נכון, ובהמשך התוכניות שלנו יהיו קצת יותר מורכבות, ואנחנו בהחלט, בהחלט נרצה להתמצא ככה טוב-טוב בקורדינטות של הדמות. אז עכשיו, לקראת ההפסקה, לקראת ההפסקה, תסתכלו רגע על המשחק שהכנתי לכם. אנחנו, אני הכנתי לכם מבחנון קטן. בואו תראו אם אתם מצליחים... מצליחים במבחן. כתבתי לכם מספר פקודות, וכל פקודה בעצם צבעתי אותה בנקודה, בנקודה צבעונית אחרת, בצבע אחר. יש ירוק, אדום, צהוב ותכלת. אז תבדקו אותי רגע אם הקמתי נכון את הנקודות הצבעוניות, ומה שאני מבקשת מכם, בהפסקה שלכם תוסיפו בבקשה. תבדקו אותי קודם כל ותוסיפו בבקשה עוד שתי נקודות בצבעים נוספים לבחירתכם ותנסו ככה לבדוק את עצמכם אם הבנתם נכון את המקומים על הבמה. תנסו למקם נקודות במקומות שונים על הבמה על ידי קורדינטות שונות. אז התרגיל שלכם לבדוק אותי ולהמציא עוד שתי נקודות על הבמה עם ה-X וה-Y שלהם. בהצלחה, נתראה עוד מעט. ‫היי, שלום, שוב חזרתם. ‫אני מקווה שבדקתם את התרגיל, ‫אני מקווה שאני צודקת, תבדקו, ואני מקווה שגם ככה ציירתם ‫נקודות משלכם, ‫תוך כדי שאתם בודקים האם הבנתם נכון את כל הנושא של מערכת צירים ‫והקורדינטות של הבמה, ‫מבנה הבמה וההתמצאות בה. ‫אז בואו נראה. ‫נסכם שוב את הדברים. ההבדל בין פקודת גלוש לפקודת קפוץ, ראינו אותו, הפקודת גלוש בעצם מאפשרת לדמות לנוע במשך כך וכך שניות, על פי מה שקבעתם, לנקודה שציינתם בפקודה, ופקודת קפוץ בעצם מקפיצה את הדמות, מעבירה את הדמות לאותה נקודה שציינתם, שמאופיינת על x וה-Y בפקודה. אז ההבדל הוא, אנחנו רואים, כשהדמות גולשת, אנחנו רואים את הגלישה של הדמות, וכשהדמות קופצת, אנחנו פשוט רואים את המיקום החדש של הדמות באופן מיידי. ניסינו את הפקודות האלה יחד, אתם מוזמנים להמשיך לנסות, ואני פה מזכירה לכם שוב את מבנה הצירים. ציר Y הוא ציר אנכי, ציר כחול. תחום ה-Y הוא בין 180... למעלה, למינוס 180 למטה. תחום ה-X, ציר ה-X הוא ציר אופקי, מינוס 240 בצד שמאל ו-240 בצד ימין. מאוד מאוד חשוב שהדמויות שלכם ‫יידעו את מקומם על הבמה, בכל תסריט ובכל תוכנית. אני רוצה קצת לדבר איתכם על התנועה, ואחר כך נעשות, לעשות איזשהו תרגיל. עשינו... תרגלנו קצת את הנושא של התנועה בשיעור הקודם, אבל בואו ככה נחזור, נחזור על העניין. הכיוונים הם, כיוון, אנחנו מודדים תנועה במעלות, ב-360 מעלות. כשיש לכם, בקבוצה של פקודות התנועה יש לכם גם סיבובים של 15 מעלות כמובן, אין בעיה לבצע סיבוב בכל, על ידי כל זווית, לא חייבים בזוויות של 90... בקפיצות של 90, 90 מעלות. מה שמאוד חשוב לדעת, שהדמות בדרך כלל, במצב ההתחלתי שלה, היא בזווית של 90 מעלות, והיא פונה ימינה. אם רוצים לשנות את כיווני הדמות, כלומר, להניע את הדמות ממקום למקום, אז מאוד חשוב לצרף את כיוון התנועה של הדמות יחד עם מרחק התנועה. אתם זוכרים? זוז עשרה צעדים. והדמות שלנו לא, לא זזה, היא תמיד זזה ימינה, מכיוון שהכיוון, הפנים של הדמות היו ימינה, ואנחנו תמיד הולכים כמובן לכיוון שאנחנו פונים אליו. אז כאן אני מזכירה לכם את הנושא של כיוונים, 90 ימינה, מינוס 90 שמאלה, 180 למטה ואפס למעלה. תשימו לב, אם הדמות שלכם לא זזה לכיוון הנכון, כנראה שמשהו בכיוון שקבעתם הוא שגוי. ‫אז אה, לתקן לא רק את המרחק לשים לב אליו, רק גם, גם את הכיוון של הדמות. ‫אז שימו לב. אה, ואנחנו כמובן נתרגל את העניין הזה עכשיו. אה, אני מבקשת אה, כרגע, בואו נעבור לסקראץ' שוב. ונפתח תוכנית חדשה. נפתח תוכנית חדשה. בהזדמנות זאת גם ככה נחזור על, עוד פעם על מבנה המסך. כבר דיברנו על העניין הזה. אנחנו, הולכים ל... אנחנו, אנחנו בעצם הולכים לקובץ, פותחים תוכנית חדשה. כמובן, אני מוודאה לפני כן שאני מחוברת בשם המשתמש שלי ולא בשם משתמש של מישהו אחר. אני מיד אתן שם משמעותי לתוכנית שלי, והתוכנית שלי, אני אקרא לה פעמון מצלצל. אוקיי, מה התפקיד של ה... מה, מה, מה התסריט שלכם עושה? אז שימו לב, אני מבקשת מכם עכשיו לבחור דמות שהיא פעמון. אתם כבר יודעים לבחור דמויות. פעמון נמצא כאן. אנחנו לא צריכים את החתול, אפשר למחוק אותו, ואני מבקשת לגרום לפעמון שלכם לצלצל, תוך כדי שהפעמון אה, עושה את התנועה של אה, ימינה ושמאלה. אני אתן לכם רמז, בינתיים כשאתם בוחרים את הדמות, אני אתן לכם רמז, אני אעלה את, הת... את התרגיל, ש... את ההכנה לתרגיל שכבר עשיתי. ואנחנו משם נמשיך. ‫אוקיי, okay. שימו לב, הפקודות שאנחנו נזדקק להן אלה הפקודות כאן. אנחנו נגיד שבכל פעם שאנחנו לוחצים על דגל ירוק, כרגע לקחתי את הפקודה הזאת מפקודות האירועים. אנחנו נדבר על הקבוצה הזאת, הבטחתי לכם. ‫כרגע פועלים קצת בעניין הזה אינטואיטיבי, אבל אני מבטיחה לכם שיעור רק על... פקודות האירועים, והפקודה שאני אזדקק זה פנה לכיוון 90. אני רוצה להשמיע איזה צלצול ככה שהפעמון נע מצד לצד, כמו שאמרנו, ואני רוצה שהפעמון שלי כמובן, אה, אה, יזוז אה, ימינה ושמאלה, ‫כמו שכאילו הפעמון מצלצל, לא כאילו? בדיוק. הפעמון מצלצל. אז בואו נעשה את התרגיל. בואו בינתיים תיקחו את הפקודות, אני נותנת לכם דקה, תאספו את הפקודות. ובואו נראה. אז קודם כל אני רוצה <coughs> שהפעמון שלי כרגע, שימו לב, אני כבר, אנחנו מדברים <coughs> על התנועה של, ה, על המיקום של הפעמון על uh, הבמה, אז כרגע ה-X שלי הוא 1, Y הוא מינוס 15, והפעמון נמצא בדיוק בנקודה ש, שאמרנו. אז אני רוצה שבאמת הפעמון יהיה פה. אני, דבר ראשון, מקב, uh, אני, אני מבקשת שיקפוץ ל, למקום X. ‫1, y מינוס 15. מי שהמקום הזה לא נראה לו, בבקשה, אין בעיה לשנות את המקום כאן. אתם, אתם כבר מכירים את מבנה הבמה, אתם יודעים שיש כאן צירים שהם בלתי נראים אבל הם שם, ואין בעיה לשנות את המיקום. המקום הזה, 1 ומינוס 15, מתאים לי בהחלט, אין בעיה. אוקיי, okay. אני רוצה שהפעמון כרגע, שימו לב, כרגע הכיוון של הפעמון הוא 50. אני מבקשת, ואמרנו שהכיוונים הם מאוד מאוד חשובים, אני רוצה שהפעמון יסתכל בהתחלה לכיוון של 90 מעלות, מזכירה לכם 90 מעלות, הוא אה, מסתכל לכיוון ימין. בואו ננסה רגע עד כאן מה, אה, מה התוכנית שלנו עושה, לא, עוד לא סיימנו לחיצה על דגל ירוק, שימו לב, הפעמון שלי קפץ לנקודה ומסתכל על... לכיוון 90. זה בעצם המצב ההתחלתי של הפעמון. אני רוצה uh, ללמד אתכם עוד פקודה. אני חושבת שראינו כבר פקודה שנמצאת בקבוצות בקרה, פקודה חכה. פקודה חכה היא פקודה מאוד מאוד חשובה בסקרץ' ובהמשך גם בעוד תחומים. פקודה חכה מאפשרת לנו ככה לראות uh, uh, איזושהי, אנחנו מאפשרים איזושהי הפסקה בין קבוצת פקודות ‫לקבוצת פקודות אחרת. אנחנו רוצים לראות... שקבוצת פקודות ראשונה מתבצעת כמו שצריך, לחכות טיפה, ‫להשעות את ביצוע הפקודות הבאות בכמה שניות. בדרך כלל ההמתנה הזאת, החכה הזה, הוא, המתנה, ‫היא המתנה מאוד מאוד קצרה של שנייה או שתיים, לא יותר מזה, אנחנו לא רוצים עכשיו להמתין פה דקה בין סט פקודות אחד <coughs> לשני. אז הפעמון שלי כרגע פונה לכיוון 90, זה המצב ההתחלתי של הפעמון. אני רוצה בשלב זה שהוא יצלצל, יפנה ל-30 מעלות ימינה, ויחזור 70 מעלות שמאלה. בואו נסתכל אם סידרתי את הפקודות. אם עשיתי את האלגוריתם שלי כמו שצריך ונתקן אותו במידת הצורך. לחיצה על דגל. Okay. הפעמון שלי הסתובב באמת מצד לצד והשמיע גם צליל. אז בואו ננתח רגע את התרגיל עוד פעם. הפעמון שלי, מיקמתי אותו ב-X1 ומינוס 15. המיקום הזה הוא בערך כאן על המסך, הוא לא בדיוק באמצע המסך, שימו לב, הוא קצת יותר... Uh, uh, למטה, בגלל שה-X, ה-Y שלנו הוא שלילי, שימו לב, אפשר בהחלט לשנות את זה. הפעמון שלי בהתחלה היה בכיוון של 90, חיכיתי טיפה, אתם ראיתם את ההמתנה הזאת, אני יכולה להגדיל אותה על מנת שתוכלו לראות את ההשעיה הגדולה יותר. הפעמון צלצל, הסתובב uh, לכיוון ימין 30 מעלות, ואחר כך הסתובב לכיוון שמאל 70 מעלות. בואו נסתכל. שוב רגע. אוקיי, okay. הפעמון שוב צלצל. עכשיו למה אני צריכה את הכיוון 90 מעלות הזה? בואו נסתכל. האלגוריתם שלי הוא הדבר החשוב. החשיבה האלגוריתמית, החשיבה, סדר הפקודות הוא מאוד מאוד חשוב. הפעמון שלי כרגע עצר איפה שהוא עצר, ואני אה, בעצם הוצאתי את פקודת פני לכיוון 90. בואו נסתכל מה קורה עכשיו עם, הפקוד... עם התרגיל שלי. אני לוחצת על דגל. ‫ירוק, והפעמון שלי פתאום בעצם הסתובב 30 לצד ימין, אחר כך 70 לצד שמאל, ‫וקצת הפעמון לא ביצע, לא ביצע את מה שביקשתי. כלומר הסיבוב של הפעמון הוא היה קצת יותר ככה, ‫הוא כמעט נופל. אז בעצם הת... הכיוון, פנה לכיוון 90 מעלות בהתחלה נועד למקם את הפעמון באיזשהו מצב התחלתי. גם מבחינת ה-X וה-Y שלו, 1 ומינוס 15, וגם מבחינת הכיוון שהפעמון מסתכל אליו, על מנת שאחר כך בהמשך התרגיל, הסיבוב של 30 ו-70 יהיה אה, סיבוב אה, ש, אה, ש, ש, שחוזר על עצמו. וממקם את הפעמון שלי באותו מצב כל הזמן. עכשיו תסתכלו מה יקרה כרגע. אני אלחץ על דגל ירוק, ומה שיקרה כרגע, הסיבוב של 30 ו-70 יהיה באופן יחסי למיקום שכרגע נמצא, נמצא פעמון. שימו לב, הכיוון שלו עוד 10 בכלל, הוא כרגע 10, כתוצאה מכמה סיבובים שהפעמון עשה. כלומר, המסקנה שלנו צריכה להיות... ש... ‫כשאנחנו אנחנו מדברים על תנועה במרחב, תנועה על הבמה, אנחנו מתייחסים גם, ל... גם למרחקים ולקורדינטות, ל-X וה-Y, שעל זה דיברנו לא מעט, וגם לכיוון של הדמות. הכיוונים של הדמות הם חשובים, מכיוון שאם אנחנו לא מגדירים איזשהו מצב התחלתי של כיוון, אחר כך בעצם הדברים מתרחשים. באופן יחסי לאותו כיוון שהדמות סיימה את התסריט בפעם, בפעם האחרונה. אני מחזירה את הפקודה. דרך אגב, חשיבות האלגוריתם, חשיבות הפקודות, אני מדגישה את זה שוב. אם אנחנו רוצים שהצליל יתנגן בסיום הסיבוב, אז אין שום בעיה, אנחנו נעביר את הצליל לכאן. ואם אנחנו רוצים שהצליל יתנגן... ‫כבר בהתחלה, אז אנחנו נעביר את הצליל לכאן. ‫כלומר, אנחנו אחראים ‫על, ה... <coughs> על מה שמתרחש על הבמה שלנו. ‫ולא להגיד אחר כך, <coughs> ‫סליחה, הסקרץ' לא יודע, ‫הוא לא מבצע, הוא זה שטועה. ‫שימו לב, המשפט הזה אין לו מקום בכלל. ‫בכלל, כשאתם uh, uh, מתחילים ‫את דרככם עכשיו בתחום התכנות, ‫הסקרץ' עושה מה שאתם אומרים לו. הוא אף פעם לא טועה. מי שככה צריך לבדוק את עצמו זה אנחנו המתכנתים, לראות שסדר הפקודות שלנו נכון. ולמשל, אם הזזתי את הפנה ‫לכיוון 90, ופתאום הפעמון שלי כמעט נפל, אז בעצם זה קצת אשמתי, קצת הרבה אשמתי, מכיוון ששוב, אה, סקראץ' מבצע בדיוק את הפקודות שכתבתם לו. אז אה, שימו לב, האלגוריתם עליכם, החשיבה היא עליכם, ואני סומכת עליכם שבדברים האלה... ‫אתם תהיו, תקדישו לזה ‫את מלוא תשומת הלב שלכם. סליחה. בואו נראה שוב. ‫הנה, התרגשה מתבצע כמו שהתכוונו, הפעמון לא נופל, מכיוון שאני קבעתי שבהתחלה, לפני שהפעמון מבצע את הסיבובים, ‫המשך הסיבובים, אני רוצה שהפעמון יסתכל לכיוון 90, זאת אומרת, שיהיה באיזשהו מצב התחלתי מסוים שאני קבעתי אותו. אני רוצה לענות לכם עכשיו עוד משהו, משהו ממש נחמד, שכמובן קשור לתנועה ובכלל. אנחנו כבר מומחים, קצת מומחים, קצת יותר מומחים ממה שהיינו, ואנחנו יודעים שיש פקודות בצד ימין, אם אנחנו בעברית, כמובן, יש... פקודות בצבעים שונים, קבוצות פקודות, תנועה, מראה, צלילים וכך הלאה וכך הלאה. על חלק דיברנו ממש כבר לעומק, ועל חלק אני הבטחתי לכם שנדבר בהמשך. אני רוצה להראות לכם עוד קבוצה שלא דיברנו עליה, קבוצת הרחבה. יש לסקראץ', יש את הפקודות הבסיסיות, שאותן ככה אנחנו כבר הכרנו עם הצבעים, חלקם... כמו שאמרתי, לעומק. אבל יש גם פקודות נוספות שהן לא תמיד מוצגות, אלא הן נבקש שיוצגו. פקודות הרחבה רבות יש לסקראץ', ועכשיו עם גרסה חדשה, אתם יודעים, לפני כשנה, ‫סקראץ' קידמו גרסה, ‫והוסיפו עוד ועוד הרחבות, והרחבות מתווספות כל הזמן. אז אני רוצה להראות לכם אחת, את אחת ההרחבות... היא הרחבה מאוד מאוד מגניבה, ואני בטוחה שתמצאו בה שימוש רחב. בואו נחזור לסקראץ' רגע. ההרחבות נמצאות בדרך כלל כאן, מתחת לפקודות. ההרחבות נמצאות כאן, מתחת לפקודות. בדרך כלל, אתם רואים כאן את הסימן של הפלוס, אם אני הולכת אליו, אני רואה כאן את כל ההרחבות שקיימות עד כה בסקראץ'. יש לא מעט. ממש שווה התייחסות, אבל היום אני רוצה להכיר לכם רק אחת מהן, הרחבה שנקראת הרחבת עת. כדי לבקש פקודות של הרחבה, ‫וכמו שאמרתי לכם, יש את הפקודות בסיס, וזאת פקודה שבדרך כלל לא מופיעה, אלא אם נבקש שהיא תופיע, אנחנו נקליק על ההרחבה הרלוונטית, במקרה שלנו עת, ותראו מה קרה. אנחנו בעצם, מתחת לפקודות הבסיס, קיבלנו גם הרחבה שהיא פקודת עת. אתם רואים? היא לא בצבע, היא בסמל, סמל עט, והקבוצה החדשה שנותרה היא קבוצ... קבוצת פקודות עט, שהיא כוללת מספר פקודות. בואו נעבור עליהן. כאן אני מסבירה לכם שוב איך מגיעים לפקודות ולהרחבות בכלל. בואו נעבור על הפקודות שקיבלנו. אז ככה, אני אתחיל לפי הסדר. מחק הכל, פקודה חשובה. כשאנחנו מציירים משהו עם עט, אנחנו רוצים, נגיד, אם ציירנו משהו ואנחנו רוצים בפעם הבאה לצייר משהו אחר, אז יש לנו אפשרות למחוק את הכל. מחק גדול, מוחק. פקודת חתום, אני משאירה לכם לחקור. לא ארחיב עליה, יהיה לכם ‫מאוד מאוד מאוד כיף לגלות מה זה עושה. עת למעלה ועת למטה, כשמה של הפקודה כן היא. ‫כשאנחנו מרימים עת למעלה מהדף, דמיינו לכם דף או מחברת שאתם כותבים או מציירים בה, כשאנחנו מרימים עט למעלה מעל הדף, ‫העט שלנו לא מסוגל בעצם אה, אה, לצייר. כלומר, הוא מעל הדף, כרגע הוא לא במצב ציור. כשאנחנו מורידים את העט אה, כלפי הדף, כלפי מטה, אז העט שלנו נמצא במצב של ציור. במצב שאני, כל פקודה שאני אתן מעכשיו, פקודה שאנחנו נראה אותה על הדפים. ‫קבע גודל וצבע עט, פקודות מגניבות, מזמינה אתכם להתנסות בהם. אנחנו יכולים לקבוע את עובי העט ‫מעט מאוד מאוד דק, לעתים עבים יותר. אתם תראו שהציורים שלכם יכולים להיות מאוד מגוונים. צבע עט, גם כאן אפשר לקבוע צבעים. כאוות נפשכם, אין שום בעיה, מגוון הצבעים מאוד מאוד גדול, מזמינה אתכם לנסות. <אח> שני גודל עט ב, אנחנו, להבדיל מקווה גודל עט, שני גודל עט ב, אנחנו מוסיפים לגודל עט שהיה לנו עוד, עוד נתון. בדיוק כמו שאנחנו דיברנו קצת על X ו-Y, אנחנו מוסיפים למה שקיים. את הגודל החדש. כלומר, הפקודה היא פקודה יחסית למה שהיה קיים, לגודל העת שהיה קיים לפני כן. ואותו דבר ששנה צבע עת, ‫גם כאן השינוי של הצבע הוא יחסי, לצבע שהיה קבוע לפני כן. אז אלה הפקודות של העת. ואנחנו רוצים, אני נותנת לכם תרגיל ככה לקראת הסוף, להתנסות לבד בפקודות העת, להוסיף, קודם כל את ההרחבה, למדתם להוסיף הרחבה מתחת לפקודות על ידי הסימן, ואני מבקשת מכם לבחור איזושהי דמות ולנסות לצייר באמצעות הדמות הזאת, בהתחלה כמה קווים, אחר כך נעבור לציורים מורכבים יותר. אני בטוחה שבכיתה תתרגלו, ויש המון המון תרגילים יפים לעשות עם העט, אבל תתחילו בזה שאתם מפעילים את ה... ‫מזמינים את ההרחבה. ומתחילים לצייר באיזשהו צבע, באיזשהו גודל עט שקבעתם. רק אציין שעט יכול להיות כל, כל דמות בסקרץ', גם החתול שלכם יכול להיות עט. אני ממש ממש מזמינה אתכם אחרי השיעור שלנו להתנסות בסט הפקודות. בהצלחה, אנחנו נתראה בשיעורים הבאים.